הגרפיטי מתנהל תמיד תחת איזשהו מעטה של חשאיות, אחד האומנים החשאיים, אך עם זאת הידועים ביותר, הוא בנקסי, שאת הכתובות שהוא חתום עליהן ניתן למצוא ברחבי העולם. שלל תיאוריות נפוצו סביב זהותו אמיתית, ובדיווח מסוף השבוע נטען שמדובר ברוברט דלנאי, מלהקת מסיב אטאק, עם שלל עדויות על גרפיטי של בנקסי, שהתגלה במקומות שונים בדיוק זמן קצר אחרי שהופיע שם הרכב. לילה טוב לטלי קיים, מדריכת ציורי גלריות. לילה טוב. אז ספרי לנו קודם כל קצת על בנקסי, מה הופך אותו לכזה כוכב בעולם הזה של אמנות הרחוב? בנקסי הוא אמן הרחוב הכי מפורסם בעולם, עם רקורד של מכירות ושל תערוכות כבר באמת בבתי המכירות המובילים, כמו בונאמס וסודאביז, וגם השאיר עבודות בכל עיר משמעותית בעולם, מניו יורק ועד מלבורן. עם אמירות. כן, עם אמירות, אנחנו מכירים אותו כאן באזורנו בגלל שלל עבודות, 9 עבודות, כן. שהוא השאיר לאורך גדר ההפרדה בשנת 2005. גם אחרי צוק איתן הוא לא נשאר אדיש, והוא השאיר כמה וכמה עבודות גם בבית חנון שבעזה. אז את מי מנסים להדביק לו עכשיו או לא מנסים? לא יודעת, אולי זה סוף סוף. תראי, זו שאלה באמת אם זה, וגם בכלל, מה זה ההיסטריה הזאת כדי לחשוף מי הוא בנקסי. ב-2004 מצאו תמונה של בחור בג'מייקה ממושקף עם פחית של גרפיטי בתוך תיק, ומישהו טען שהוא מזהה את הבן אדם הזה מבריסטול. בריסטול זו העיר שבה, עיר הנמל שבה גדל ונולד בנקסי. ובעקבות זה ממש צוות של עיתונאים, כמה וכמה עיתונאים, יצאו לחפש, להצליב מקורות עם התמונה הזאת, הגיעו לכאורה להורים של הבן אדם הזה, צוות של מדענים, לא פחות, קבע באיזו שיטה של פרופיילינג גיאוגרפי, שבאמת אכן מדובר בבן אדם הזה שנקרא רובין גגנהיים, אני מקווה שאני הוגה את השם שלו נכון. והנה עכשיו, כעבור כמה חודשים, עוד עיתונאי צעיר ומבטיח שנקרא קרייג וויליאמס, קם וטוען, לא, אני מצאתי שמדובר בכלל בסולן מסיב אטאק, רוברט דלנאיה. עכשיו, יצוין שרוברט דלנאיה כבר הביע בעבר קרבה, סיפר שהוא ובנקסי חברים, גם דלנאיה גדל בבריסטול. וזה מבוסס על עבודות שלו שמלוות כל פעם את המקומות שבהם הלהקה מגיעה להופיע, נכון? מה שוויליאמס בעצם עשה זה שהוא הצליב את מקומות ההופעה, את הטורים של מסיב אטאק בתאריכים שונים ומשונים, ביחד עם הופעות, של עבודות של בנקסי ברחוב. אחד מהתרחישים, אחת מההתאמות הכי דרמטיות כביכול, זה שהושארו 14 עבודות בלואיזיאנה, 3 שנים אחרי הוריקן קטרינה, על ידי בנקסי. ובדיוק, במקרה או שלא במקרה, באותה תקופה, רוברט דלנאיה נמצא בלואיזיאנה כדי לעבוד על פסקול, לסרט דוקומנטרי שעוסק באמת בהוריקנים. זה חידה שמתוחזקת טוב, או שזה התחום הזה שעושה את זה, או שזה התקופה? כי אפשר להבין את הקשר בין הגרפיטי, המסתורין שלו, והעובדה הזאת שהאומן הגדול ביותר של התחום הוא לא נודע, הוא אדם לא נודע. אני חושבת שהעניין הוא לא שהאמן הגדול ביותר של התחום הוא לא נודע, בגלל ש בסופו של דבר, גרפיטי זאת פעילות לא חוקית, ויש גם הרבה מאוד רשויות שלא היו מרוצות מזה שבנקסי השאיר אצלם עבודות, וממש כזה בלונדון המועצה לתחבורה ציבורית עלתה על עבודה של בנקסי, הוא חזר וצייר שם שוב, הם שוב עלו על העבודה, הם טענו שהעובדים של תחנות הרכבת הם מנקים מקצועיים ולא מבקרי אומנות. אני חושבת שהאיחוד של בנקסי ומה שבעצם תופס אנשים בעבודות שלו, זה הרפרנס שלו כל הזמן לתולדות האומנות והאופן שבו הוא מנגיש את זה. וגם לדברים פוליטיים, כמו שציינת. אגב, זה משהו שגם אפשר למצוא באומנות הרחוב כאן בארץ. זאת אומרת, החשאיות קיימת, אבל כן מתפתחת כאן סצנה יותר ויותר של אומנות, אולי של ביקורתיות גם על החברה, כי זה תמיד משהו שמלווה את הגרפיטי בעולם. בדיוק, כמו שאת אומרת. זה תמיד תמיד מלווה את הגרפיטי בעולם. אני רוצה לדבר דווקא על השאלה למה אנחנו נתפסים אל המקום הזה.
למה כשאומנות עולה על סדר היום, זה תמיד צריך להיות במעטה הזה של משהו מאוד מאוד חשאי. הנה, עכשיו ראינו נגיד עבודה, הקרנתם עבודה של אמן שכולנו יודעים מיהו, mm-hmm. שקוראים לו אנטי. הבנדנות האלה שאנחנו רואים כאן מצוירות על קירות בתל אביב, הן עבודות שלו. והשם שלו הוא בועז סידס, הוא נגיד לא מתחבא מאחורי השם עט שלו, ואפשר לעקוב אחריו בפייסבוק ולהתרשם מהעבודות שלו יותר במזרח העיר. מקום שדרך אגב לא רחוק ממנו יש עבודה שאנחנו בסיירת ציורי אומנות, החברה שבה אני מדריכה, חושדות שהיא גם של בנקסי. אבל אני באמת רוצה להעלות את השאלה ואת הסוגיה, למה אנחנו כאן עכשיו בשעה הזאת מדברות כבר פעם שנייה על בנקסי, בגלל שמוקדם יותר בשנה שעברה יעל שפירה שהקימה את הסיירת גם נקראה לכאן לדבר על בנקסי בעקבות דיסמלנד, אותו דיסנילנד בעובת שבנקסי פתח באנגליה, והשתתפו בו גם שלושה אמנים ישראלים. כי זה מצליח, מצליח לעורר את העניין, וזאת הסיבה שמדברים על זה. ואם בנקסי צופה, אז הוא מוזמן, אנחנו עוד בשידור, הוא יכול לבוא לחשוף את זהותו. טלי קיים, אנחנו חייבות לסיים. תודה רבה על הדברים האלה. תודה לכם. הפסקה ואחריה שלומי ברכה, בשמו מלא, בוחרת שיר הלילה שלנו, תבואו.